היי, ברוכים הבאים לערוץ פיסטוק שואו. נכון שתמיד רציתם לעבוד בעבודת החלומות? אז היום אני אחשוף בפניכם את חמשת העבודות הכי מגניבות שיש. בואו נתחיל. מספר 1. אוהבים גלידה? גם אני. ידעתם שיש אנשים שהעבודה שלהם זה לאכול גלידה? כן כן, זה אמיתי. קירסטן שמולר היא מפתחת גלידות, והיא גם גורו טעמים בבן אנד ג'ריס. היא התאמנה על העבודה הזאת מאז שהייתה ילדה קטנה, והחלום שלה התגשם. הכל התחיל בילדותה. היא ראתה איך אבא שלה עובד כמפתח מוצרים, ותואם כל מיני מאכלים טעימים. היא אהבה את הרעיון והתחילה לטעום יחד איתו. וכעבור שנים סיימה תואר בהנדסת מזון באוניברסיטה, ומצאה עבודה בבן אנד ג'ריס. מספר 2. כמה זמן ביום אתם צופים בתמונות וסרטונים מצחיקים של חיות? בן הוא המנכ״ל של צ'יזבורגר. זוהי חברה שמנהלת 40 אתרים מצחיקים. בשנת 2007 הוא קנה אתר שמציג תמונות מצחיקות של חיות, והפך אותו לעסק מוצלח. עכשיו העבודה שלו היא לשבת בפיג'מה עם הכלב שלו ולראות תמונות מצחיקות. מספר 3. אוהבים מכוניות? ומה עם המרוצים? פול מונהן אוהב את שניהם במיוחד. ולא, הוא לא נהג מרוצים. אבל הוא עושה משהו הרבה יותר מעניין. מהנדס מכוניות מרוץ. וזה אומר שהוא לא רק יושב מול המחשב ובונה את המכוניות בתוכנה, אלא גם נוסע ובודק אותן. מספר 4. מה הייתם אומרים אם היו מציעים לכם ללבוש חולצה ולקבל על זה כסף? רוב הסיכויים שהייתם מסכימים, נכון? קארל ואמי מרטין קוראים לעצמם משפחת שלטי חולצות. הם מקבלים כסף על זה שהם לובשים חולצה של חברה מסוימת. ולא רק הם, גם הילדים שלהם. בתמורה לתשלום הם גם מעלים סרטון ביוטיוב, כותבים בפייסבוק ומעדכנים בטוויטר. מספר 5. אוהבים חופשות? גם אני, אבל רובנו לא יכולים לצאת הרבה לחופשות, וזה קורה לעיתים רחוקות. וכמו שכבר הבנתם, יש אנשים שלא רק לא משלמים על החופשה, הם גם מקבלים כסף על זה שהם בחופשה. חברת תיירות אירית עשתה תחרות ובחרה בזוג בר מזל, שקיבל את ג'וב החלומות, נסיעני חופשות. הם טסו ברחבי העולם, ניסו מלונות, חופים ומסעדות, ובסוף כל יום כתבו על זה בלוג. אם היה לכם מעניין, שימו לייקים ותירשמו לערוץ. ניפגש בסרטון הבא. ביי!